גבירותיי ורבותיי, קבלו לבמה את קוראים רשתות! בין אנשים זה דבר מפגר, אנחנו בכלל לא חושבים מה אנחנו אומרים. אתה עושה קירוב בין שני אנשים, תכיר, אבי יוסי? יוסי אבי. עכשיו, היוסי אבי לא קצת מיותר? ראיתם פעם מישהו אומר אבי יוסי, יוסי שמוליק? בוא נגיד זה ככה, באתי היום פזור בכל הגוף. אני בחור שעיר. הלכתי פעם לעשות הסרת שיער בלייזר ואמרו לי שבמקרה שלי יותר זול להסיר את הגוף. יש לזה יתרונות, זאת אומרת, אני חושב שבחורף לא קר, ובקיץ יכולים להכות אותך רק יתושים עם מצ'טות. אז אני לא יכול הרבה בבית, אני מפצה על זה בהרבה ג'אנק פוד בחוץ, בכלל אני לא שומר על עצמי כמו שצריך. הפעילות הגופנית היחידה שאני עושה זה קקי. אני גם מעשן הרבה, אז יש לי סיבולת לב ריאה של שולחן, באמת. הכי הרבה שהחזקתי על הליכון היה 5 דקות. יכולתי להמשיך עוד חצי דקה, אבל הזקנה שלקחתי ממנה הייתה צריכה עוד בחזרה. כן, ואיזה טיפוסים מפגרים היו לנו בבית ספר, כל התלמידים הזויים האלה. לכולנו היה את התלמיד הזה בטיול השנתי, שהיה בא עם בקבוק 1.5 ליטר גדול, כל הבקבוק קפוא. כל הטיול הוא עסוק לדפוק אותו בדברים שיהיה לו מה לשתות. בסוף הוא מת מהתייבשות. ומה הקטע הזה של השלט תינוק באוטו? מה, כאילו לפני שראיתי את השלט הייתי מת לעשות איתך תמונה. יש לה תינוק באוטו, חכה אני אשפוס אותך בלי השלט. יש גם את השלט הזה, זהירות ילדים בדרך. ממה צריך להיזהר? רק ילדים, מה הם יעשו לי? לא נעים. או שאתה קם יום אחד וקפץ לך שריר בעין, קילט? נקמה, הגוף צוחק עליך מבפנים, נכון? עכשיו אתה אומר, איך אני מטפל בחם הזה? זה לא עובר. לא עובר, משהו בי פגום.